arrivé à la fin. Heureux, panorama, heureux. Doucement, mais gros, t'as du mal. Tiens, c'est cette fois une fois. קצת רגל ימין, לשחרר. אוקיי, לשחרר שתי רגליים ולאט לאט לפתוח מנוע להמראה. סגי, סולו ראשון, מעבר גבוה. לשמור גובה, לא לרדת. ובוא נתחיל לאסוף גובה, לחזור, ובני השמאל. בעדינות, בעדינות עם המנוע, לאט לאט, שמור את הגובה הזה. זה גובה טוב, שמור אותו, אל תרד. יכול להתחיל פנייה שמאלה גדולה, בעדינות, נשמור גובה. אוקיי, וטיפוס. והקפה נוספת כבר נוסיף קצת מנוע לאט לאט עכשיו לחכות, לראות איפה הוא מגיב קצת נפתוח וללכת שבו קח מנוע לצבו שגי, סולו ראשון, גישה לנחיתה. רפלר. אוקיי, המשך נסיעה. להוסיף מנוע קצת, להוסיף מנוע, להוסיף מנוע לאט לאט, לתת לו, הוא ירד לבד, לחכות רגע רפלר אוקיי, להמשיך בנסיעה רק להמשיך בנסיעה כשאתה עובר על ידי אתה יכול לעשות לי שלום למצלמה אז שגי, בוא החוצה. מה יש לך להגיד? לעיני המצלמה. זה שזה יורד להם. זה מה? היה כיף מדהים גם לראות שזה יורד. שזה יורד לבד, בלי שאתה עוזר לו. מזל טוב. לא מוותרים בגלל הקור. ראית את זה שם? ראית שיש שם את ה... היי! מה? זה גם... מה? זה לא הולך... אצל יריב לך. בחרנו...